זה היה למעלה, זה היה טוב. אין לי טעם שנקרא צ'אפקו. לא, אני... כמה? האמת, אני יכול לתת גם... הוא חוזר לחומר, יאללה. וזה מהירות, כן. זה פלדה. זה קרסונים מיוחדים, עכשיו ראיתי שם. מה הוא לא עושה אוויר? עם לחץ אוויר, כן. הוא מקיים לחץ אוויר, לא עם מים. הוא רק במהירות של רבי. כן. זה מכונות של פעם. היית הורס את המכונה, יחד עם הקרסון. יש גם מצב גדול שם. יופי. שבזה החומר העדים מ-340 עם רק של 40 מעטים. זה במכה אחת 25 מילימטר. יש לא מרכיב עוד מעט, יש לו קיצור ל-18 מילימטר. עוד זה באיזה עוצמה או... זה כאילו שליטה. אבל זה פה הטכנולוגיה זה מה רואים? זה על מסך? זה בדיוק חי. החומר הוא 4340, רק ב-40 מעטים. ופה זה כל הטכנולוגיה, איך אתה יכול להגיד את אנחנו לא מתחלפים אף פעם, אנחנו משתדלים לעשות כל מרכז או ספירלי, אומרים מה שאפשר לעשות, עכשיו כן, אני צריך לעשות טוב. מתי היה הגרלה? ביום חמישי. ביום חמישי אחר אם אני אזכה, תעביר לי את החומר, אני מיליתי. תראה לי רגע את הסיפור. הקדמה הוא 4.5 מטר, והתיאורים זה סביבות 6.5. רואים את השלבים האחים? זה יפה. לא בשיטה. רק 7.5. הוא עשה את הכי? עוד לא. הוא לא בעומק אחד. כמה עומק פה? בטח 30 טוב. הוא יורד לכל אורך הקרסום, ממש במכה אחת. כל השיניים. לא, בעומק הלהבים. הלהבים, כן. עומק הלהבים, זה מה שיש לנו. אבל תראה, הוא לוקח 30 וכמה מילימטר במכה אחת. באף קרסום אתה לא יכול לעשות את זה. קרסומים שהכרנו עד היום. לא, גם זה שומר על הכלי הרבה יותר. הוא ראה את הכלי, הוא עשה איתו כמה מוצרים. כלום, לא הזיז לו. נראה חדש. אתה קונה כזה דבר לבית ספר עם הקרסום, אתה משאיר אותו 20 שנה. לא,
כמה ג'יגה זה ככה הדבר הזה? טוב, יש לנו גם צפצופים של הקרסון, של הכלי. דבר כזה עם כלי אחר אתה שומע את הסריקות. אתה לא שומע כלום. הכל עובר. אני טוחן את זה. יש לי את זה פעם שריקה עכשיו, דיברתי. עכשיו עושה את הכיס. היד, לא יודע, אני לא רוצה... מדהים. אבל גם כי אתה יוצא, זה 7,000 קילומטר, 7,000, אבל זה כמעט משתנה בהתאם לעומס על הכלי. יש לו מעצמו ולכל כדי להגיע למקסימום. זה 7,000 שירותים. 7,000 שירותים, עד 7,000 יכול ככה, בין 5 ל-7,000 קילומטר יכול לעבוד. כל הזמן אתה יודע, משתנה בתחום, בהתאם לעומס על הכלי. מי מבסס את המכונה? מבססת את המכונה עצמה. לא המכונה עצמה, יש את הג'יקות כמאית ונאית. אוקיי. תמיד אתה בכל ספורה יש קדמה. בכל ספורה יש קדמה, זה מבסס את ההטבה. העומס נקבע בתוך הג'יקות. בתוך הג'יקות. התוכנה מקבלת את זה? כן, אבל יש לך אתה עובד, מה שנקרא בין מקס וקאטינג אנגל. קטע סיבודי. לא. ואז הוא אומר, אוקיי, יש לי מעט חום, אבל אני יכול לעבוד זה.